אז מה קורה חברים? כאן מאוד סרטון, והיום אנחנו משחקים בסטאמבל גייז. המון זמן לא הגעתי במשחק הזה, כאילו ברמה של כבר איזה חודש שלא שיחקתי, ואני הולך לראות מה חדש. יאללה, בוא נפתח את התיבה הזאתי. זה לא המשתמש הרגיל שלי, זה משתמש שיש לי בטאבלט שלי. יש לי משתמש הרבה יותר טוב עם איזה 5 פליישנים ו5 מיתיקים, משהו כזה. נשחק? בוא נשחק. זה לנו עכשיו טיפה ג'יימס. בוא נקבל אנחנו נשחק היום בלג'נדרי בלוקדש, כי אני ממש לא רע בבלוקדש ואני לא בטוח שאני עדיין כל כך טוב בזה, כי פעם אני הייתי טוב בבלוקדש ואחרי שלא שיחקתי הרבה זמן אני לא כזה בטוח שאני עדיין טוב כל כך. אני אבדוק, בוא נגיד את זה ככה שהיה לי איזה, היה לי הרבה כתרים ודמויות ממש טובות, וגם פעם אחת, כאילו איזה 5 פעמים הצלחתי פשוט לגמור את כל הזמן של המפה אחרי שאתה משחק בלג'נדרי בלוקדש ואף אחד לא נפסל כבר הרבה זמן. אז בסופו של דבר יש טיימר שפשוט עושה שאם אף אחד לא ייפסל עד סוף הטיימר כולם ינצחו, אז זה ממש מדהים. וגם יצא איזה כדור קרח חדש בסטאמבל גייז שלא הבנתי מה זה, אבל עכשיו הבנתי כי עשו עליי את זה, וזה כזה, זה מעט אותך או משהו כזה, לא? יאללה, בואו נתרכז במשחק שלנו. אני לא רע בסטאמבל גייז, בוא נגיד את זה ככה, כן. אוקיי, דפקו לי גליץ'. מה זה? שום גליץ'. מי שלא יודע וחדש בסטאמבל גייז, אם אתה שם ריקוד על קיר זה מקפיץ אותך למעלה, רק ריקוד צהוב, לא משנה באיזה רמה, הוא לג'נדרי אפיק, העיקר שהוא יהיה צהוב. לא לשכוח לפרגן בסאב ובלייק, אני אעריך מאוד את כל מי שיעשה את זה, ואם אתם ממש רוצים אפשר גם לכתוב תגובה, לא חובה. אם לא תירשמו ב5 שניות הקרבות לא יקרה כלום. אבל אני ברצף של כמעט על הרבה מאוד זמן שאני מעלה סרטונים, כבר כמה ימים, זה יומיים או 3, ואני היום העליתי הרבה סרטונים של שורטס. אם אתם רוצים לצפות, תיכנסו פשוט לערוץ ותראו את הסרטונים שלי. אם נגיע ל100 סאבים עד היום הולדת שלי, שזה ב2 לפברואר, אני הולך לעשות הגרלה על הגומי הכי טעים בעולם, ואני הולך גם לספר את השורטס לכל מי שרוצה לדעת. כאילו יש לנו עוד ממש חודשיים להגיע ל100 מנויים, אני ממש מקווה שנצליח. ואחר כך הולך להיות הגרלות בערוץ, אני אומר, עשיתי כבר הגרלה אחת על פריים, ורק חבר שלי מהמצפר זכה, הוא נרשם לי לערוץ ופשוט עשיתי את ההגרלה של כל היוזרים שרשומים לי לערוץ והוא יצא בין כולם. וגם אין לי הרבה, כן, יש לי עכשיו רק 16, יש לי איזה 100 ומשהו צפיות, זה כן, כי וגם בני דודים שלי, יש לי חבר שגם פתח ערוץ לפני יומיים כזה, ואני אשים לכם את השם של הערוץ שלו בקישור בתיאור. קוראים לחבר הזה, קוראים לערוץ שלו גל הגיימר, גיימר עם 2 יהודים.
הצלחתי, לא מאמין. איזה מזל. טוב, מי ששם לב, כרגע אנחנו כבר בגמר, כן? רק למי שראה. אנחנו בגמר. אני רוצה לנצח את זה. אם אני מנצח את זה, יש לי דיל. אם אני מנצח את זה, כולם חייבים להירשם בערוץ ולשים לייק. אם אני לא מנצח את זה, אתם לא חייבים. סליחה על זה, חבר שלי התקשר אליי. תקשיבו, ממש תודה על זה שאני לא ממש תודה, סליחה. אני ממש שמח בזמן האחרון בחופש חנוכה, שבגלל המצב בארץ של מלחמה, שיש פתאום חופש וכיף, שאפשר לשחק עם החברים ולהיות עם הרבה זמן פנוי ולעשות דברים כיפים. זה ממש ממש כיף לי לעלות סרטונים ככה בחופש חנוכה, לעודד אתכם בזמן המלחמה גם. זהו. אני הולך לעלות כמעט כל יום מעכשיו עד ממש עד כזה לא יודע, אני אנסה לעלות כמה שיותר. זהו, לערוץ שלי קוראים מתן הגיימר, למי שלא יודע, רוב הסיכום שאתם באמת לא יודעים, אז אמרתי. ואם אתם רוצים תשתפו את זה לחברים שלכם, אני מאוד אשמח אם התמיכה שלנו בערוץ תעלה. מי שלא יודע איך עובדים את המוד הזה, זה מה שאני עשיתי, זה באמת השיטה הקלה יותר. הוא עוד שנייה הרס לי את זה, כי אני לא יודע איך לעשות את מה שהוא עשה. איי, איזה באסה. טוב, נו, לא נורא, אתם לא חייבים להירשם. זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהנתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.